שלום לך, מי אתה? שלום, אני אלירן, אני בן 28 ואני תושב העיר לוד. איך שמעת על הקורס של אומן המים? אני הגעתי למרק דרך אתר האינטרנט של אומן המים ופשוט יצרתי איתו קשר והגעתי למבחנים. איך עבר עליך באמת הקורס? הקורס היה ממש כיף, היה גם קצת קשה, התרגולים, בסוף עברנו את זה ומאוד נהניתי. באמת, היא מאוד נהנית. מה הייתה האווירה? איך היו החברים בקורס? החברים היו נורא נפלאים, ממש משפחה, כמו אחים כולם, אחד תמך בשני, אחד דחף את השני להצליח, היה לנו ממש מאוד כיף. ומה הדבר שהכי נהנית ממנו בקורס? הדבר הכי שנהניתי ממנו בקורס זה היה שהגעתי לכאן, היכולות שלי בשחייה לא היו כל כך מגיעות לרמה המקצועית, וכתוצאה מהאימונים הקשים והקושי שהיה לנו באימונים, הגעתי לרמה מאוד גבוהה ואני ממש נהנה מזה ונהניתי מזה. מרוצה? אני מרוצה. הכי חשוב. אז תודה רבה לך, אלירן. תודה רבה לכם.